אנחנו פרשת ראה, מחילה, השיעור הזה תוך כדי, נבנה תוך כדי, נראה מה נצליח להוציא ומה לא נצליח להוציא, בעזרת השם. לא תוך כדי נסיעה בדיוק, אבל בסדר, בין ציר לציר נולד השיעור. אומרת תורתנו הקדושה כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם, מכל שבטיכם נשום את שמו שם, לשכנו תדרשו ובאת שמה. פעמים רבות <אז> מוזכר הביטוי המקום בפרשה שלנו כאשר נחלקו הפרשנים בכוונת המילה המקום ההסבר המקובל שהמקום הכוונה לבית הבחירה הר המוריה זה מקום בית השם אומר הרמב״ם בהלכות בית הבחירה שיש לנו מסורת שהמקום הזה של בית הבחירה זה מקום העקדה? זה מקום שקנה דוד ושלמה, שבנה דוד ושלמה את המזבח בגורן ההרוונה? זה המקום שבו נוח בנה את המזבח אחרי שהוא יוצא מהתיבה ומקריב קורבנות להשם? זה המקום שעליו הקריבו קין והבל את הקורבנות שלהם וגם אדם הראשון הקריב בזה המקום העניין אמרנו פתחנו בעקדה אמרנו ואנחנו רואים מהרם יש מסורת אנחנו רואים אצלנו בתורה שאין את המושג בית מקדש יפה. אין מושג בית בחירה יש את המילה המקום יפה. שואל הרב חנן פורת במעט מן האור בית הבחירה הוא הבריח התיכון המבריח את פרשת ראה מקצה אל קצה אך ראה זה פלא התורה מקפידה שלא להזכיר ולו ברמז את ציונו הגיאוגרפי וחוזרת בפרשה זו לא פחות מ-16 פעמים על כינויו רב המסתורין המקום אשר יבחר השם מה פשר משחק המחבואים הזה? מדוע מסתיר הקדוש ברוך הוא שהכל גלוי לפניו את המקום אשר יבחר? נוסיף ונקשה מהתבוננות בדברי הרמב״ם אנחנו מביאים שיש פה מסורת שהיא לא כתובה, היא עוברת מדור לדור. מסורת על מקום שבו במהלך כל ההיסטוריה גדולי האומה, תודה רבה יוסף, גדולי האומה הקריבו קורבנות בזה המקום. למה המקום הזה כל כך מוסתר והוא לא מוזכר בצורה ברורה? מצאנו על השאלה הזאת כמה וכמה תשובות התשובות הידועות והנפוצות, גישה אחת של חלק מהראשונים, כך אומר החזקוני, זה הכיוון שרש"י הולך, התורה לא נוקטת במקום, את המקום הספציפי, כי במהלך ההיסטוריה המשכן היה עובר ממקום למקום, פעם הוא היה בשילה, בגילגל, בשילה, בנוב, גבעון, אחרי זה בית עולמים, כל דור והמשכן שלו המקום שבו הוא נמצא הולך לדרוש את השם במקום שבו נמצא המשכן לכן אתה לא יכול לנקוט דווקא הר המוריה כי לא תמיד המשכן היה בהר המוריה הר המוריה זה בית הקבע של המקדש נכון מאוד זה גישה אחת גישה שנייה זאת שיטת המורה שיטת הרמב״ם במורה הוא מביא שלוש תשובות, אנחנו נתעסק עם התשובה האחרונה שעליה כותב הרמב״ם שזו התשובה העיקרית והיא החזקה שבהם, אומר הרמב״ם, שלא יבקש כל שבט היותו בנחלתו יפה. ולמשול בו והיה נופל עליו מן המחלוקת והקטטה כמו שנפל בבקשת הכהונה ולזה בא המצווה שלו יבנה בתבחירה אלא אחר הקמת מלך שיצווה לבנותו ותסתלק המחלוקת אם אתה תכתוב שבית המקדש הוא יהיה בהר המוריה ברגע שמשה רבנו היה מרים שיהושע היה מרים את הגורל והנחלה הייתה נופלת לשבט יששכר לא בירושלים שבט יששכר היה מתרעם אותו דבר זבולון ואותו דבר כל השבטים כולם רוצים שהמקדש ייפול בנחלתם. לכן התורה לא מגלה ולא חושפת את הדבר הזה, כדי שקודם כל תתחלק הארץ לשבטים, אף אחד לא יערער על החלוקה, ורק אחרי החלוקה אנחנו נחשוף את מקום בית הבחירה. נלך בכיוון שלישי, תשובה שלישית, התשובה השלישית והרביעית שניתן הן בעצם מחוברות אחת לשנייה ומהם נלמד רעיון מוסרי, רעיון חשוב לחיים שלנו. כשעם ישראל נכנס לארץ ארבעים שנה הוא הולך במדבר. הוא נכנס לארץ שבע שנות כיבוש, שבע שנות חלוקה, התהליך הבא שהיינו מצפים והיינו מייחלים לו מהו? קדימה בואו נתחיל לבנות את בית הבחירה. עם ישראל יושב בארצו עם ישראל חזק בארצו, כמעט כל הארץ כבר כבושה לפניו, השלב הבא והמתבקש זה בניין בית הבחירה. משום מה הדבר הזה מתעכב מרגע שעם ישראל נכנס לארץ 440 שנה. ויהי בשמונים שנה וארבע מאות שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בשנה הרביעית בחודש זיו הוא חודש השני למלוך שלמה על ישראל ויבן הבית להשם. 480 שנה מזמן שעם ישראל יוצא ממצרים, 440 שנה מזמן שבני ישראל נכנסים לארץ ישראל בית המקדש נבנה. מה קורה? למה כל כך הרבה שנים אין בכלל רצון לבנות את בית המקדש? למה אין דרישה כזו? שימו לב לרמב"ן בפרשת קורח ואני אומר בדרך סברה שהיה עונש על ישראל בהתאחר בניין בית הבחירה שהיה אהרון הולך מאוהל לאוהל כגר בארץ ואין השבטים מתעוררים לומר נדרוש את השם ונבנה הבית לשמו כעניין שנאמר לשכנות ידרשו, ובאת שמה עד שנתעורר דוד לדבר מימים רבים ולזמן ארוך סליחה עד שנתעורר דוד לדבר מימים רבים ולזמן ארוך שנאמר ויהי כי ישב המלך בביתו והשם הניח לו מסביב מכל אויביו ויאמר המלך אל נתן הנביא אנוכי יושב בבית הרזים וארון האלוקים יושב בתוך היריעה יש פה איזה חוסר האומר הרמב״ן תדע לך שלא הייתה השתוקקות לבית הבחירה עם ישראל ישב על זרי הדפנה עם ישראל איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו ולא כל כך מטריד אותם שארון ברית השם עובר מירייה לירייה עובר ממקום למקום ומדובר באיזה קרוואן שכל הזמן מתלווה איתו איפה השתוקקות הזאת? איפה הדרישה? היא הייתה חסרה? אומר הרמב"ן על הפרשה שלנו כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו ובאת שמה. שימו לב מה אומר הרמב"ן שתלכו לו מארץ מרחקים ותשאלו אנה דרך בית השם ותאמרו איש אל רעהו לכו ונעלה אל הר השם אל בית אלוקי יעקב כלשון ציון וכולי והרמב״ן ממשיך פה ואומר אל תחשבו שצריך לחכות לנביא שיגיד לכם איפה לבנות את בית הבחירה ואל תצפו שבית המקדש ירד לכם קומפלט באיזה מגדל מן השמיים וינחת על הקרקע וכל מה שנותר לכם זה רק לבוא ולהיכנס ולהקריב קורבנות, תשכחו מזה, זה לא יהיה כך. אז אם נשאל, אבל שיטת תוספות, שבית המקדש ירד בנוי באש, מה נעשה? כידוע, הרב טייכטל כבר כתב, שתוספות לא מדבר על בניין אבנים שירד בום, ומי שיעמוד שם יימחץ מתחת היסודות. לא לזאת הייתה הכוונה. הכוונה שאחרי שאנחנו נבנה אז ירד אש מן השמיים בצורת המקדש וכמין שמיים תמש... שמיים כמין שמיים תקדש שמיים. שם את כל הסיפור הזה יפה. אבל זה, אם אנחנו לא נדרוש זה לא יקרה זה לא יקרה, ההשתוקקות הזאת צריכה לבוא כמו שאומר המלבים, במקור מספר עשר אני קורא אותו בסוף שהדרישה היא מה שחוקר באמצ... בעצמו למצוא הדבר וכאן מסתתר היסוד שאותו אנחנו רוצים לומר למה הקדוש ברוך הוא לא מגלה את המקום? כדי, איזה טקטיקה כדי לגרות אותנו לפתח אצלנו את מידת הסקרנות כשלא מגלים טפח מכסים טפחיים ככל שדבר מכוסה יותר אתה יותר מסוקרן לחשוף אותו אז למה עם ישראל לא הסתקרן? ורק דוד המלך הסתקרן? הדבר הזה אומר לך אלשך הקדוש במקור מספר 11 וכי ירבה ממך הדרך כי לא תוכל שאתו כי ירחק ממך המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשום שמו שם כי יברכך השם אלוקיך שואל האלשך הקדוש למה כתוב כי ירבה ממך הדרך וגם כי ירחק ממך המקום? הרי לכאורה יש לזה את אותו מובן והוא עונה תשובה נפלאה והוא אומר כי ירבה ממך הדרך כי לא תאכל סטו אתה תהיה עם כל כך הרבה רכוש עד שלא תוכל תגיד עכשיו לעלות לירושלים זה טרחה גדולה אתה יודע מאיפה תבוא המחשבה הזו? כי ירחק ממך המקום, לא בצד הפיזי. המקום בצד הרוחני ירחק ממך. ההשתוקקות שלך, כשההשתוקקות לדבר יורד... למה ההשתוקקות לדבר יורדת? כי אתה עסוק עם כל העיסוקים הפרטיים שלך. זה כי ירבה ממך הדרך כי לא תאכל סאתו. כשאתה תבוא ותגיד יש לי פה טרחה פיזית, תדע לך שההתעסקות בכל הדברים הגשמיים תביא אותך למצב של כי ירחק ממך המקום. אומר האלשך כי ירבה ממך הדרך זה במובן המוחשי אבל כי ירחק ממך המקום זה במובן הנשמתי העמוק זה כבר תוצאה של השיעבוד לכל העניינים של העולם הזה שהם הרחיקו אותך מהדבר הזה. דוד המלך שלא ישתעבד לכל הדברים, באמת הטקטיקה האלוקית של להסתיר את המקום ולגרום לנו גירוי לחפש ולהשתוקק על דוד המלך היא פעלה. אבל הגירוי הזה לא יפעל כשבן אדם הוא רחוק מהקודש. כשאנחנו רחוקים מהקודש ברובד הפנימי, ההשתוקקות לא באה. וכל טקטיקה שלא נעשה לא תועיל מאומה. אז בואו ננסה לתת עוד תשובה לעניין הזה של המקום שהיא תחבר אותנו לתשובה הזאת ולמה שראינו עכשיו. אומר נפש החיים ברובד היותר עמוק מי נקרא המקום? מי זה המקום? אומר נפש החיים במקור 13 מקום עניין ברוך. מה שהוא יתברך נקרא מקום, פרשו ז"ל בפרשית רבה ויפגע במקום, רבונה נא בשם רב אלעזר אומר מפנימה מכנים שמו של הקדוש ברוך הוא וקוראים אותו מקום שהוא מקומו של עולם ואין עולמו מקומו. מה המשמעות שהוא מקומו של עולם ואין עולמו מקומו? ולפי פשוטו רוצה לומר, כמו שהמקום הוא סובל ומחזיק איזה דבר וחפץ המונח עליו, כך בדמיון זה הבורא אדון כל יתברך שמו, הוא המקום האמיתי הסובל ומקיים העולמות והבריות כולם. שאם חס ושלום יסלק כוחו מהם אף רגע אחת, אפס מקום קיום וחיות כל העולמות. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם... שמי זה הביטוי? מה? נפש, נפש החיים. נפש החיים. כשאנחנו אומרים... זו שיטה של מר שם טוב. כן, כן. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, המשמעות שהקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולמות. נכון. כשה, כשהתורה באה ואומרת... כי אם אלה מקום אשר יבחר השם, היא לא באה עכשיו לדבר על מקום ספציפי. לשכנות תדרשו ובת השמה, אפשר להסביר את הדברים לבניין האבנים שיהיה בנוי בהר המוריה, אבל אפשר לומר שמדובר פה על דרישה תובענית לעבודת השם. יום יום, רגע רגע, שעה שעה. שכמובן אם הדרישה הזאת תבוא יום יום רגע רגע שעה שעה אנחנו גם נזכה לראות את בית הבחירה אבל כשה, כשהתורה אומרת המקום היא באה לדבר על כל שלב בכל החיים בכל רגע נתון שבו אדם נמצא ובכל מקום שאדם נמצא אדם צריך לשאול את עצמו האם הוא עושה רצון אלוקים חיים למה? כי כשאנחנו מבינים שכל חיות העולם היא באה רק מריבונו של עולם ואנחנו מבינים שכל העולם ומקומו המשמעות היא שבכל מקום ומקום אנחנו צריכים לעבוד את השם למה אמרתי שזה מתחבר לתשובה שאמר, שהקדמנו ואמרנו על דוד המלך קודם שדוד המלך משתוקק אל המקום כשיש אדם כמו דוד שכל כולו מלא בעבודת השם, לא פלא שהוא גם בסופו של דבר דורש את בית המקדש. אבל הרבה פעמים מאיפה נובע, מאיפה נובעת, מאיפה נובע החיסרון לדרוש את בית המקדש? הוא נובע מכך שאנחנו לא חיים לגמרי את ריבונו של עולם. זהה בהא דרישת בית המקדש מעבר למקום הפיזי זה לא רק לעלות להר הבית לעלות להר הבית זה שאלה כן או לא זה שאלה לא ניכנס לכל הדיון זה משהו פנימי הרבה יותר זה חיים שלמים של קודש שאתה משעבד את כל כולך לבורא יתברך שמו אומר הרב קשתיאל תראו במקור 14 המקום בהא הידיעה הוא המקום שבו תודעת ביטול המיקום האישי נוכחת באופן הכי עוצמתי שיש. אנו נדרשים להבנה שאין לנו מקום באמת ללא מקומו של עולם, ורק מתוך תודעה זו אנו יכולים לגשת אל המקום הממשי האישי שלנו. אתם מבינים מה קורה פה? הרבה פעמים בן אדם חי את עצמו, חי את המקום שלו. אבל מה באמת קורה בדבר הזה? הוא לא באמת חי את המקום שלו. כי באמת אין לו מקום, מלבד מקומו יתברך. היכולת היחידה של בן אדם להיות מודע לעצמו באופן אמיתי לגמרי, זה רק כשהוא מבין שבאמת המקום שייך רק לריבונו של עולם ומה נדרש ממנו? <מח> אז בטל רצונך מפני רצונו. רק אחרי זה, מה יקרה? הקדוש ברוך הוא כביכול יבטל את רצונו לרצונך. למה? כי כשאתה מבטל את רצונך לרצונו, אז בעצם הרצונות מתחברים. כשאתה מבין שהמקום זה רק ריבונו של עולם, ואתה מבטל את עצמך, אז באמת אפשר להמשיך הלאה. הרב אורי שרקי מביא דבר יפה פה, פרשה שעברה קראנו עקב, והיה עקב תשמעון, פרשת השבוע שלנו ראה אנוכי נותן לפניכם היום וכולי. שימו לב שיש פה שתי פעולות שמיעה וראייה, שמיעה זה מדרגה אחת למטה מראייה אינו דומה מראה עיניים למשמע אוזניים. הפוך, לא? <אח> מה יותר חזק? <אח> מראה עיניים הוא הרבה יותר חזק, הוא משאיר רושם הרבה יותר משמעותי בנפש של האדם. כתוב זה או זאת זה סימן של... נכון, של מצביע <אח> עם האצבע. <אח> אז בואו תראו במקור 15. <תאפשר> בואו תראו במקור חמש עשרה פרשתנו נקראת פרשת ראה לעומת פרשתנו הקודמת הנקראת עקב תשמעון אנחנו עוברים ממדרגת הכרה של שמיעה למדרגת הכרה של ראייה אפשר לומר שבזה אנחנו מעמיקים בערכה של ארץ ישראל כידוע שהתלמוד הבבלי רוצה להביא ראייה לאחד מן הדינים הוא משתמש בביטוי תשמע מה זה תשמע בואו שמע לעומת ספר הזוהר הארץ ישראלי שמשתמש בביטוי תא חזי mm -hmm. מה זה תא חזי בואו ראה לאמור בגלות אנחנו רק שומעים את מה שבארץ ישראל סליחה בגלות אנחנו רק שומעים את מה שבארץ ישראל גם רואים מכאן הנטייה בארץ ישראל לראות את קדושת החיים בכל דבר הנראה לעינינו. כמו כן בפרשתנו מופיעה אפשרות של התפשטות הקדושת החיים עד כדי ערכה הגדול של אכילת הבשר. כידוע אין התורה נוטה כל כך לעודד את אכילת הבשר אבל כשמדובר באכילת בשר הקורבנות אדרבה אכילה זו רצויה ואף מקודשת היא. כמו כן ישנה אפשרות להתפשטות הקדושה של אכילת הבשר גם מחוץ למקדש, מחוץ לירושלים. אומרת לנו התורה בפרשתנו כי ירחיב השם אלוקיך וכולי כאשר, ואמרה אוכלה בשר כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. כביכול רוצה לומר התורה שהרחבת הגבול גם מרחיבה את הנפש ואת צרכיה. ולכן יש כאן ברכה יש כאן דבר גדול, ירחיב השם. ברכת הרחבת הגבולות מביאה גם אכילת בשר. זה הצד החיובי של ההרחבה הזו. מיד אחר כך מוסיפה התורה צד שלילי. כי ירחק ממך המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשום שמו שם, כלומר דווקא הריחוק מן המקדש הוא הגורם לאדם לשקוע בתאוות העולם הזה. אם כן, התורה מצמידה בבת אחת ערך חיובי וערך שלילי לאכילת הבשר. מה הפתרון? ברור שאם אכילת הבשר באה מתוך הרחבה, מתוך שמחת רוחב הגבולות, אין זה להמשך של קדושת אכילת הבשר שבמקדש. כאשר אכילת הבשר באה מפני הריחוק מהמקדש, הרי שזה ערך שלילי. מוריי ורבותיי, אני רגע רוצה להתמקד בדברים שאומר פה הרב שרקי. בתורה, בפרשה שלנו, אנחנו מוצאים לכאורה צד חיובי לאכול בשר וצד שלילי לאכול בשר. אומר לך הרב שרקי, תשובה נפלאה: זה הכל תלוי מאיפה זה נובע. האם זה נובע מתוך ההבנה שהמקום זה ריבונו של עולם ואני מתבטל? ואכילת הבשר היא נובעת מתוך הראייה הזו וההסתכלות הזו? אז אכילת הבשר היא חיובית. כשאכילת הבשר נובעת מתוך תאוות בשר, זה כבר סיפור אחר. פעם אמרתי שיש מסעדה שנקראת "אכול כפי יכולתך". אפשר היה לשים שם שלט בכניסה? הכניסה לבהמות בלבד. מה זה הדבר הזה "אכול כפי יכולתך"? אתה בא לקדש שם את הכבשים והעיזים שאתה עומד לקבל ומרוב קדושה אתה לא יכול להפסיק? זה, זה מגמה שמגיעה מתוך תן לי למלא את קרסי לא בשס ובפוסקים תן לי בכמה שיותר עגלים כשאנחנו לא נגד אכילת בשר אבל כל השאלה מאיפה זה נובע האם אני נכנס לתוך הדבר הזה? כי עכשיו אנחנו עשינו, אנחנו מקדשים את השבת ושולחן שבת שלנו מפוצץ בשבעה סוגי בשרים האם עכשיו אנחנו באים ועושים סיום מפואר? <אף> סעודת מצווה ומפארים אותה? זה מצוין, זה נובע מקדושה אבל כשבן אדם כל היום מחפש את המקום התאוותני הזה של רק להרגיש <אף> את הטעם הזה של הבשר בלי שהוא יונק מהמקום של הקודש, זה דבר שהוא שלילי. זה דבר שהוא שלילי, ואת הדבר הזה, על, התורה, על זה התורה קוראת כי ירחק ממך המקום. כשבן אדם חי כל היום סביב תאוות ומימוש ריגושים כל היום, זה נובע מריחוק המקום. וכשבן אדם חי בתוך הקודש, אין שום בעיה לאכול בשר, ובלבד שזה יהיה נובע מתוך מציאות של קודש. בפרשת... אני רוצה להרחיב את, המק... את העניין הזה של "לבטל את רצוננו מפני רצונו יתברך" מה המשמעות של הדבר? לא לחיות את הפרטיות שלנו, את הרצונות הפרטיים, אלא באמת להרחיב, להרחיב את הירייה לכל הסביבה. ככל שבן אדם מבטל את מקומו הפרטי, כך יוקל עליו לעזור לסביבה, לתמוך בסביבה, הוא מבטל את המקום שלו והוא מתחיל לראות בראייה יותר רחבה את כל הסביבה שלו. אחת המצוות, בואו נראה במקור 16, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. אומר רש"י לא תתגודדו, לא תיתנו גדידה וסרט בבשרכם על מת כדרך שאמוראים עושים. לפי שאתם בניו של מקום, תשימו לב, בניו של מקום. מקום. אש"י משתמש בביטוי מקום. כשבן אדם, לא עלינו, נלקח ממנו קרוב, הוא מרגיש שכל עולמו חרב עליו. אבל ככל שבן אדם יותר מחובר למקום, לבורא יתברך שמו והוא מבין שהכל חסדים גדולים שהכל רחמים גדולים הוא מבין שכל מה דאביד רחמנא לטב אביד הרבה יותר קל לו להתמודד עם השכול להתמודד עם הכאב הזה אבל רק מתוך בכוונה רש"י משתמש בביטוי לפי שאתם בניו של מקום אתה צריך להבין שריבונו של עולם הוא בעל המקום, הוא בעל הבירה. אצל הגויים הביטוי לאבלות הוא ביטוי מאוד מאוד עוצמתי. למה? למה הוא ביטוי כל כך עוצמתי? <עוד> כי הוא, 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 הוא באמת שייך לעולם הפרטי של האדם. אבל אצל היהדות התורה מחנכת אותנו גם לאבלות לשים גבולות. התורה מצד אחד מבינה את הקושי והיא נותנת שלושה ימים לבכי שבעה ימים סליחה שלושה ימים לבכי שבעה ימים, שבעה. ימים מה, נעלם לי שם ההספד ארבעה ימים להספד לא שם זה בקיצור שבעה ימים אבלות יום, יום, יום אחד הספד שלושה ימים בכי שבעה ימים אבלות ועוד שלושים יום שהאבלות קצת מתפשטת הלוי והלימון מחמת כיבוד הורים מרחיבים את זה ל-12 חודש, בזה נגמר הסיפור. אומרת לך התורה תמשיך הלאה, אני מבינה את הקושי, נתתי לך את המקום של הפורקן הרגשי, עכשיו אתה צריך לחזור ולהתחבר למקום, למהלך האלוקי. תראו במקור שמונה עשרה אומר הרב קשתיאל, חברה שמעמידה במרכז את המשבצת הפרטית המוות הוא האימה הגדולה ביותר מבחינתה. הרי כל החיים הם רצון למצוא את המקום האישי הטוב ביותר, מכל הבחינות, כלכלית, חברתית ועוד. הפחד הגדול ביותר הוא שיום אחד כל זה ייפסק, שהכל זמני. אך אם החברה יודעת את המקום האמיתי שלה, ההתבטלות למקומו של עולם, המוות כלל לא מהווה איום, שהרי לאורך כל חיינו אנו הולכים אל המקום, הולכים אל השם, גם בחיים שאחרי המוות. איזה דברים נפלאים. בן אדם שמבין שהוא מקומו של עולם, לא שהוא, אלא שקוט שבריך הוא מקומו של עולם. הרבה יותר קל לו להתמודד, כי באמת יש המשכיות. יש לנו עולם הזה, יש לנו עולם הבא. אז נכון איבדנו את הקשר הפיזי אבל לא איבדנו את הקשר הרוחני והכל נובע מתוך ההסתכלות שמתוך ההבנה שבאמת המקום זה ריבונו של עולם. הגמרא לוקחת על הפסוק הזה שלא תתגודדו הגמרא ביבמות אמר לרשלקיש לרבי יוחנן איקרא כאן לא תתגודדו לא תעשו אגודות אגודות מה זה לא תעשו אגודות אגודות? לא תעשו, חו... סליחה, הם, מה היא מנה... סליחה, מה זה לא תעשו אגודות אגודות? אגודות אגודות זה תמיד בה, בהגדרה ההלכתית לא ליצור מחלוקות הגעת לקהילה? יש לה מנהג מסוים לקהילה? תנהג כמנהג המקום למה לבן אדם קשה לנהוג כמנהג המקום? כי הוא כל כך מחובר למנהגים של עצמו שהוא לא מסוגל לבוא ולכבד את המקום החדש שאליו הוא הגיע. מאיפה זה נובע? Yeah. גם בקודש. Yeah. כידוע שלושה בתי כנסת יש ליהודי. <laughs> למה? אחד להתפלל, אחד להתווכח שהוא לא ואחד שהוא לא נכנס אליו, בדיוק. זה אנחנו מוצאים גם בקודש. אנחנו מוצאים גם בקודש. ואולי הרבה פעמים מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים. שהדבר הזה לא יהיה לנו לרועץ. הרבה פעמים כביכול העולם הרוחני של האדם הוא תירוץ להתבצר במקום שלו. זה קרקע נוחה להוציא את כל הפרטיות שלו. באה התורה ואומרת לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, זה נובע מאותו מקום בדיוק. כשאתה יותר מדי מביע את הצער שלך על המת, זה אומר שאתה מתבצר במקום הפרטי שלך. כשאתה מגיע למקום חדש ואתה לא יודע לכבד את מנהגי המקום, זה אומר שאתה מבוצר במקום הפרטי שלך. בכל מקום שלא נסתכל עליו, אנחנו חייבים תמיד לבטל את המקום הפרטי שלנו לטובת המקום האלוקי. והדרישה האלוקית היא כשאתה מגיע למקום חדש, תכבד את מנהגי המקום. הגעת לבית כנסת שנוהגים שם מנהגים של ספרדים, תכבד את מנהג המקום. כשאני יושב בכנסת ספרדי, אני נוהג בעמידה בקדיש כמו הספרדים. אם הם עומדים, אני עומד, אם הם יושבים, יושב. שלום על ישראל. למה? כדי שלא יהיה ניכר ההבדל, תכבד את מנהגי המקום. הדבר הזה הוא חשוב. הוא חשוב. המקום הזה של הכבוד, של הזולת, נובע מהמקום הזה שהאדם הוא לא משועבד לפרטיות שלו. אדם שלא יודע לכבד את הזולת הוא אדם שמאוד מאוד כנוס, מכונס בתוך עצמו. אחת המצוות המשמעותיות בפרשה שלנו, מצוות הצדקה. כי יהיה בך אביון מאחד אחיך באחד שעריך בארציך אשר השם אלוקיך נותן לך לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון כי פתוח תפתח את ידך לו ואהבת תעוויתנו די מחסורה אשר יחסר לו התורה מש... שמעתי וורט יפה בשם הרב גלינסקי התורה משתמשת הרבה בביטוי יד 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 מה הבעיה תגיד תיתן צדקה אני יודע שלתת צדקה נותנים ביד למה צריך להגיד אומר הרב גלינסקי שפעם היה מנהג לנשק את התורה בפה ולתת צדקה לעני ביד היום מה המנהג? המנהג לנשה, לומר, לומר בפה לעני שהוא יקבל צדקה ואת התורה אנחנו מנשקים ביד אז למה התורה כל כך מדגישה יד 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 כדי שתגיד אל תדבר גבוהה גבוהה על נתינת צדקה גם בפועל תהיה אחד שנותן עם היד הרמב״ם אומר במקור 21 מצוות צדקה אצל הרמב״ם תראו איזה דברים מופלאים כתובים שם כל הנותן צדקה לעני בסבר פנים רעות ופניו כבושות בקרקע, אפילו נתן לו אלף זהובים, איבד זכותו והפסידה. אלא נותן לו בסבר פנים יפות ובשמחה ומתאונן עמו על צרתו, שנאמר וכולי, אומר לך הרע, מה לך, דפק לך אני בדלת, ביקש צדקה, הסתכלת בקוקו, אמרת או, אוי עוד פעם זה, טוב נו ניתן לו, פותח נותן לו חמישה שקלים, סוגר את הדלת, אומר לך הרמב״ם לא עשית הרבה. לא עשית הרבה, לא עולה לך. הפסדת חמישה שקלים. למה? אומר לך הרמב״ם, כשאתה נותן, שיפה. תיתן עם הלב. דופק לך אני בדלת, שאלת אותו אם הוא צמא? שאלת אותו, אולי הוא צמא? כולם הרבה מציעים שתייה. לא הרבה מציעים שירותים. אני יודע איזה מחלות הוא מביא איתו? מה, למה אתה חושב שהוא מצורע בן אדם? אתה כל כך דואג שייכנס, יצא החוצה, תשפריץ אקונומיקה. מה אתה דואג? מגדילים אלה לעשות, לשאול אותו, תגיד, אכלת משהו? אתם יודעים איך נראית מצוות צדקה כזו? אומר לך הרמב״ם, אתה עשית הכל. איך בן אדם יכול לבוא למקום הזה? כשבן אדם בא ואומר, אוף, עוד פעם מה אני הזה. למה בסוף הוא נותן? הוא אומר לא נעים, הוא ראה שהסתכלתי בקוקו. לא נעים עכשיו לא לתת. זאת אומרת בסופו של דבר על מי אני חושב פה? אני חושב על עצמי. אני חושב על עצמי. אבל כשאני מראה התעניינות, כשאני מראה אכפתיות, מגלה אכפתיות, מגלה פנים יפות, מה זה אומר? שאכפת לי מהבן אדם הזה שעומד מולי. אני לא מכונס בתוך העולם הפרטי שלי. אני מרחיב את היריעה להסתכל לעוד מקומות החוצה אומר המדרש מקור 22 טענה בשם רבי מאיר כשאדם בא לעולם ידיו הן קפוצות כלומר כל העולם כולו שלי נפטר מן העולם ידיו פשוטות כלומר לא נחלתי מן העולם הזה כלום אומר הרב ברוך רוזנבלום בשם רבי יוסף צרפתי מתחנן הקדוש ברוך הוא לאדם פתוח תפתח את ידך יש לך אפשרות לפני שאקח את נשמתך, נשמתך וממילא תצטרך לפתוח את ידך בעל, כוח, בעל כוחך ריבונו שלנו נותן לנו מצווה אומר חברה אתם לא מבינים מצוות צדקה זה אריכות ימים במקום שתצטרך לפתוח את זה כשאתה הולך לבית עולמך בוא תפתח בעולם הזה כסופים. אני מבקש צדקה תפתח את הידיים תיתן מאיפה מגיעה היכולת לפתוח? מתוך זה שאנחנו לא מתבצרים במקום הפרטי שלנו אנחנו נכנסים עכשיו לחודש אלול השבת אנחנו נברך את החודש חודש אלול אומר לך הרמב״ם בהלכות תשובה ומפני עניין זה נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה ובמעשים טובים ולעסוק במצוות בראש השנה ועד יום הכיפורים יותר מכל השנה למה? למה מצוות צדקה היא בראש הרשימה? כי מצוות צדקה כשהיא מגיעה ממקום אמיתי היא מחנכת אותנו לצאת מהמקום הפרטי שלנו להרחיב את הירייה. אומר לך הרב ברוך הוא זמלו מקור עשרים וחמש. בסליחות כולנו נאמר לפני הקדוש ברוך הוא כדלים וחרשים דפקנו דלתיך. באים לפני הקדוש ברוך הוא וכביכול דופקים בדלת כמו עניים. בואו נשאל את עצמנו. איך היינו נוהגים אם היה מגיע אלינו עני ודופק על דלת ביתנו? אין ספק. כולנו היינו פותחים לו את הדלת. אפילו אם זה יהיה בין שתיים לארבע אבל קורה לפעמים שמישהו דופק בדלת ופתאום אתה עובר ללכת על קצות האצבעות שחס וחלילה לא ישמע קול רעש של נעליים אתה ניגש לקוקר ומרים אותו בעדינות כדי לראות מי עומד מאחורי הדלת ואז אתה רואה שזה דוד העני בא לבקש צדקה ואומר לעצמך אני חושב אחרי מקלחת עכשיו אני צריך להתלבש איך אני אקבל אותו עכשיו? פעם אחרת. אבל העני דופק על הדלת. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. הקדוש ברוך הוא מבקש ממך פתוח תפתח גם את דתך לו, תיתן לו. אומר לך המשך חוכמה, כמו שאתה תתנהג עם העני, כך יתנהג איתך הקדוש ברוך הוא. אם בזמן שמגיעים עניים לבית הכנסת, הקריאת שמע שלך נעשית הכי ארוכה בשנה, שאפילו בתפילת נעילה אתה לא אומר אותה ככה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם כך אתה מתנהג עם העני, כך אתנהג איתך. למה דווקא אני? אנחנו חוזרים לאותה לא נקודה שדיברנו עליה. הנתינה לעני ממקום אמיתי, ממקום רצוי, ממקום נפשי, מגלה את החוסר השיעבוד למקום הפרטי שלי. ומתוך הדבר הזה, בן אדם באמת יכול לגלות אנחנו חוזרים לנפש החיים שדיברנו עליו. בן אדם יכול לגלות את היסוד שריבונו של עולם הוא מקומו של עולם. כי כל זמן שאנחנו מבוצרים בתוך הפרטיות, אנחנו לא יכולים להתחבר ליסוד הזה. ניגע בעוד נקודה אחת לפני שאנחנו סוגרים פה את הסיפור. צריך לדעת שגלגל חוזר בעולם. רש"י מפרש מאחיך האביון, אם לא תיתן לו סופך להיות אחיו של אביון לא עלינו גלגל מסתובב בעולם ריבונו שלנו נתן לנו את הזכות לא כל הזמן להיות משועבדים בחשיבה על עצמנו נתן לנו את הזכות להיות מאלה שנותנים אסור לפספס את הזכות הזו כי כשאנחנו מפוספסים את הזכות הזו, אז ריבונו של עולם מעביר את הזכות למישהו אחר. יש גמרא בבבא קמא, מקור 29. תנו רבנן, אני אספר את הגמרא הזאת בצורה סיפורית. אדם עומד בשדה, מסקל אבנים, זורק, זורק, זורק החוצה לרשות הרבים את כל הדברים שהוא לא צריך. בא אליו מישהו, אומר, אדוני, כל הרחוב מלא באבנים קשה ללכת. <חש> אצלך אז מה זה מעניין זה המקום שלי שם? המקום שלי פה אני לא אמור לדאוג למקום שם. מה אומרים לאדם הזה? אומרת הגמרא לימים נצרך למכור שדהו. והיה מהלך באותה רשות הרבים ונכשל באותן אבנים. אמר יפה אמר לי אותו חסיד מפני מה אתה מסכל מרשות שאינה שלך לרשות שלך. אותו חסיד אמר לו, אתה חושב שזה המקום שלך? אתה לא מבין שברגע אחד אתה יכול להיות במקום הזה? מוריי ורבותיי, כשאנחנו מבינים שהמקום הוא לא מקום שלנו פרטי, אנחנו, החיים הם מאוד מאוד דינמיים. אנחנו כל היום נמצאים במצבים משתנים. פגשתי יהודי יקר מאוד, שהם עוברים סרט עוברים קשיים מאוד מאוד גדולים קשיים רפואיים עם אחד מהילדים שלהם באתי אליו ואמרתי לו תשמע החיים השתבשו אה? כל הסדר של החיים משתבש ענה לי תשובה שהעבירה לי צממורת בכל הגוף הוא אמר החיים לא השתבשו הקדוש ברוך הוא אומר לנו שיש לנו עכשיו סדר אחר. איזה מילים, איזה מילים. לקחתי את הדבר הזה איתי, הסתובבתי איתו יום שלם. זה בן אדם שהמקום אצלו זה ריבונו של עולם. ריבונו של עולם זה המקום. אנחנו יודעים מה העולם צופן לנו? מה העתיד צופן לנו? כשאנחנו מחוברים למקום, למקום ברוך הוא, כשאנחנו באמת דורשים את המקום, לשכנות ידרשו ובאת שמה, הכוונה לדרוש את קודש הבריחו, מתוך זה גם נגיע לדרישת בית הבחירה. דוד המלך רק מתוך השעבוד הזה של אני תולעת ולא איש, המקום המתבטל. דוד המלך מבין שלא ייתכן שאהרון ימשיך להיות בתוך היריעה, אהרון בתוך היריעה זה ביזיון, אבל מי באמת כואב? את הביזיון הזה, רק מי שחי את ריבונו של עולם ביום יום שלו. שיהיה לנו שבת שלום.